בדיוק מה שאני צריכה. זה יהיה מטאטא שמנקה. אז, אתה מפחד? מה עושים עכשיו? שנטוס לביתו של הדוב? אני כל כך פוחדת! אנחנו יכולים לעוף קצת יותר נמוך? מספיק כבר! אני אומרת לך, עצור! יופי, זה הרבה יותר טוב עכשיו. בוא נעוף במהירות מטאטא רגילה. או, אני מעולה בטיסה. נמשיך לבית של הדוב. מה שאתה אומר, שכל מי שטס על מטאטא יהפוך למכשפה מכוערת? אז יהיה לי אף ענקי כמו זה? או, אני חושבת שטסתי מספיק להיום. אמרתי שטסתי מספיק להיום. טוב, אבל הוא לא... נותן לי ללכת. דוב, בבקשה תוריד אותי מהמטאטא הדביק הזה, לפני שאף שלי יהיה גדול ומכוער. אופס. אוי, יופי טופי, אני חושבת שהוא עף מכאן. זהו זה, אני לא רוצה יותר לטוס.
את החג. וואו! אנחנו נלך למסיבה. זה אומר, ארנב יקירי, שכולם צריכים ללבוש תחפושות. או, מה אני אעשה? אין לי בכלל תחפושת. תחפושת! אני צריכה להשיג תחפושת! אז למה? למה אני יכולה להתחפש? אוי, רק נס יציל אותי. קסם! אני צריכה להשתמש בקסם! של כל הפיות. או כן, ולמה כל האחרים מתחפשים? Thank you.
בסדר, המסיבה לא הייתה מולה. אבל תראו איזה יבול טוב יש לנו כאן. אופס. לא, אסור לי להאמין בניסים. נורא. בקושי הגעתי לכאן. ומה אנחנו קוראים כאן? אוקיי, אוקיי. איזה הוקוס פוקוס אני אנסה קודם? אוקיי. נראה לי שאתחיל בזה. דור! רוצה לראות קסם? בסדר. הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! אוייש! הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! אני אוהבת לשיר וגם לרקוד. שלי לא עבד טוב. בבקשה, תעשה מהר קסם הפוך. זה כל כך טוב לקבל את האף שלי בחזרה.
דוב, כנס פנימה! הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3! וואו, יש, הצלחתי! הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3! ממש מוזר. המעשיות של משה. ובכן, אתם חושבים שאי אפשר לפחד מאופניים? אבל דווקא אפשר. היום אתם תשמעו סיפור מיוחד שכולו ממש מדהים וקורע לב על אופניים. לכל ילד תמיד יש יום הולדת פעם בשנה, וכמו שאתם יכולים לדמיין, זה לא מפחיד אף אחד. אבל גושה היה מודאג מאוד בגלל מה שהבטיחו לתת לו ביום ההולדת שלו. או, זה היום ונורא, אופניים! גושה ממש פחד מאופניים. פעם אחת הוא דמיין את עצמו דוהר במורד הרחוב על המפלצת המפחידה הזאת בעלת שני הגלגלים. הגלגלים הסתובבו בזעם, ניערו את שלדת המתכת של הכלי. הכידור נתנתק מהידיים שלו, הוא לא היה מסוגל להאחז בו. הוא עף מהחיה ונחת בחוזקה על האדמה, והיה נבוך לגמרי. והוא נותר בברכיים פצועות וגוש ענקי על המצח שלו. לא היה מי שיציל את גושה הקטן והמסכן. בדרך כלל סבתא של גושה מגינה עליו מכל תאונה אפשרית. מתוק שלי, תזהר על הנדנדה, תעשוי למעוד. יקירי, אל תעלה על הסולם, הנפילה תהיה קשה מאוד. מתוק שלי, אל תיגע במגרפה, אתה תפגע בעצמך. סבתא שלו תמיד עמדה על המשמר והקפידה לוודא שגושה שלה יהיה בטוח מכל סכנה אפשרית. אבל זה משהו שאף אחד, אפילו לא הסבתא הכי מהירה בכל העולם כולו, יכול היה להיות מוכן לקראתו. האופניים לא יכלו לעצור, וגושה לא יכול היה להיות מוגן מפני תאונה. זה באמת נורא. גושה היה לחוץ לקראת יום ההולדת שלו, כשהאופניים המפחידות רדפו אותו בלילות. כשהירח עלה לשמיים, בום! האופניים המפחידים התחילו להתגלגל על הגלגלים המצמררים שלהם. דוושות הרפאים חרקו, והם החלו לנוע בכוחות עצמם. הפעמון צלצל, והאור יבהב באופן נורא.
ותארו לכם כמה גוש היה מבועת. כשבוקר יום ההולדת שלו סוף סוף הגיע, וכשהוא פתח את המתנה שלו, הם היו שם. האופניים הכי מפחידים בכל העולם. הוא גלגל את הפלא בעל שני הגלגלים החוצה אל החצר, ולפתע, אלו אופניים מדליקים. גושה שמע קול מוכר. הוא מצמץ בעיניים וראה ילדה עומדת לפניו. הייתה לה קסדה על הראש, קריות מגן על המרפקים ועל הברכיים, וגלגשת בלויה ליד הרגליים שלה. אפשר לעלות לסיבוב? שאלה הילדה. ובום! אחרי שגושה מצמץ פעם אחת, היא כבר רחבה עליהם! גושה המבועל צעק, תיזהרי ילדה קטנה! או, את תפלי! תיזהרי, את תשברי רגל! הילדה פשוט המשיכה לרכוב ולצחוק, עשתה פעלולים, בזמן שגושה צפה בה והתמלה בקנאה. טוב, לבסוף היא הפסיקה, ובלמה בחדות ליד גושה. וואו, זה היה מדליק. ואת לא מפחדת ליפול ולהיפצע? אתה צריך להסתכל לפנים ולא לכיוון הגלגלים, ככה אתה לא תיפול. קדימה, בוא תנסה. אל תדאג, היה לידך כדי שתהיה בטוח. ואז הם התחילו לרכוב יחד ברחבי החצר. בהתחלה מובן שהם נסו לאט, ואחר כך הם התחרו. ובאותו הזמן, אתם יודעים מי סבל? לא, לא גושה. סבתא! היא עמדה מאחורי החלון וראתה הכל, ונהנחה. אבל גושה לא נפגע. ואלה לא רק האופניים. עכשיו הוא גם לומד לגלוש על גלגשת. או, איזה יום הולדת נהדר! הוא יהיה בלתי נשכח. אז חברים יקרים, אני אספר לכם משהו. סבתא שלכם לא מודאגת לשווא, זה בטוח. אבל עמדו לרכוב על אופניים בכל מקרה. טוב, אפשר גם על גלגשת, או אפילו על גלגיליות. ככה סוף סוף תבינו שאלה לא דברים מפחידים כלל, אלא ממש מענים וגם שימושיים. היום אני עומדת לספר לכם סיפור פשוט נורא והיום, על ילד שממש רצה להיחטף על ידי חייזרים מחלל החיצון. הילד הזה אהב במיוחד שני דברים, ספרים וכמובן ממתקים. הילד ממש לא אהב לקרוא ספרי ילדים על בבא יגה או ספרים רציניים. הוא העדיף ספרים על חייזרים מחלל החיצון, אינטליגנציה חוצנית וספרי מדע בדיוני נוספים על הומנואידים. הוא היה קורא אותם בלילה מתחת לשמיכה, מפני שחייזרים צופים בנו ממש ממש מרחוק, והם תמיד רוצים לחטוף מישהו שנמצא מחוץ למקום המסתור שלו. רק שמיכה יכולה להגן עליך מפני חייזרים, וזה בדוק! אף פעם הומנואיד לא הצליח למצוא ילד שהסתתר מתחת לשמיכה שלו. אבל לילה אחד, כשהיה חשוך מאוד, הילד הרגיש שחייזר עמד למצוא אותו. בחושך, ממש מחוץ לשמיכה, נשמע קול רשרוש, כמו קול של וילון אמבטיה. ואז הילד שמע צעדים מאיימים. ולאחר מכן הוא שמע צפצופים נוראים, והלב שלו קפץ מרוב בעלה, והוא הסתתר מתחת לכרית. הילד התחיל לפחד רק מלהיות מבועת. הוא הסתכל החוצה מבעד לשמיכה, ובום! הוא לא ראה אף אחד. הכל היה חשוך לגמרי. ואז פתאום, מתוך החשיכה, הקטה קרן אור איומה! הילד רצה לצרוח, אבל הוא לא יכול, כי ממש מולו הופיע קרן האור. ואז פתאום הוא ראה יצור מפחיד ולא אנושי! קיפוד! אבל כמה מפחיד זה כבר היה? זה רק קיפוד קטן.
הוא הריח סוכריות, נכנס לבית, טיפס בשקט על השידה ודרך על מתג המנורה. אז כשהאור נדלק, הקיפוד היה מבוהל והוא היה מבולבל עד שהוא שכח בנוגע לממתקים. הילד שמח מאוד שהקיפוד לא היה מהחלל החיצון אלא מכדור הארץ, והם הפכו לחברים. הילד הכניס את הקיפוד לתוך מכונת הכביסה ואז שיגר אותו בתוך טיל, והקיפוד אהב את כל זה. קיפודים נהנים מכל הניסויים, במיוחד אם נותנים להם אחר כך ממתקי. אבל בלילה חשוך אחד, הקיפוד פתאום נעלם. הילד ידע מה קרה. כמובן, אותם הומנואידים רק חיכו לחטוף את הקיפוד. וכבר הכינו את ספינת החלל למסע בין כוכבים. ויחד עם הקיפוד, החוצנים גם לקחו את כל הממתקים שהיו בבית. הילד התגבר על הפחד שלו ורץ להציל את הקיפוד ואת הממתקים מהחייזרים. לפתע הוא ראה משהו, ממש מול הבית. בארגז החול שבמגרש המשחקים הייתה צלחת מעופפת. שני חייזרים ירוקים, הקיפוד וסקית מלאה בממתקים. ואז המצב החמיר, הוא לא האמין למראה עיניו. הקיפוד הסיר את תחפושת הקיפוד שלו והתברר שהוא בכלל לא היה קיפוד אלא הומנואיד, בדיוק כמו האחרים. הילד צעק במפתיע, ואז משהו לא צפוי קרה. החייזרים כל כך נבהלו עד שהם קפצו לתוך הצלחת המעופפת שלהם וברחו משם. אבל הם חזרו מיד. הם לקחו את הממתקים, שוב נבהלו וברחו משם. עכשיו הילד הבין שלא כדאי לפחד. אחרי הכל, חייזרים הם פשוט הומנואידים קטנים וירוקים שאוהבים ממתקים. איפה אפשר למצוא ממתקים בחלל? אז היצורים המסכנים טסים אלינו בשביל ממתקים. מאותו הרגע, בכל ערב, הילד תמיד ישיר ממתקים על עדן החלון. אם במקרה החייזרים יגיעו, בזמן שהוא ישן, הם יקבלו ממתקים. נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון נחצו ומה שווה הדוב תצפו. זה ממש פשוט, עכשיו...